לופוס היא מחלה אוטואימונית, זאת אומרת שיש איזה שיבוש במערכת החיסון, שבגללו מערכת החיסון תוקפת איברים בריאים. יש לנו היום שתי תרופות ביולוגית רשומות ללופוס. שתי התרופות האלה בעצם עשו אה, מהפך ב, ב, בטיפול שלנו בלופוס, והיא מאפשרת בחלק מהחולים גם להוריד עוד יותר את המינון של הסטרואידים, אפילו להפסיק אותם. כי בסוף המטרה שלנו באמת לשמור כמה שיותר על אורח החיים התקין נכון. של החולים האלה, שעשו, שיוכלו, את יודעת, לעבוד, להתחתן, ללדת ילדים, לעשות מה שהם רוצים לטייל. מדיקו, פודקאסט הבריאות, בהגשת פרופסור איתן פרידמן וטלי מצ. שיחות עם האנשים שעושים את הרפואה בישראל. טוב, נדבר על מחלת הלופוס, מוכרת גם כזאבת. אמרו פעם שמי שמכיר את המחלה הזו מכיר בעצם את כל עולם הרפואה, כי היא מחלה שפוגעת בכל כך הרבה איברים וגורמים בגוף שלנו, כמעט מקיפה את כל. האספקטים בעולם הרפואה. השם הזה, זאבת, ניתן על שם מעורבות אורית, שיכולה להתבטא גם בפריחה דמויית פרפר מבחינת הזורים על גשר האף ועל החיים. אבל לא רק, תכף נבין באיזה עוד אופנים היא מתבטאת, והעניק בעצם למחלה הזאת את השם של הלופוס, אה, זאבת, אה, כי היו שחשבו פעם שהחולים מקבלים מראה כזה שקצת מדמה זאב. אז למרות השם שנשמע כאילו לקוח מהאגדות, זו מחלה שהטיפול בה מאוד מאוד מתקדם, יש גם בשורה לחולים בדמות טיפולים מותאמים אישית, שמאפשרים אה, למתן את המחלה ואף להביא לתקופות ארוכות של הפוגה בה. אנחנו הזמנו לנו דוקטור אושרת טייר שיפמן, רומטולוגית בכירה, מנהלת מרפאת לופוס במרכז הרפואי מאיר. שלום וברוכה הבאה, דוקטור. שלום. שמחה שאת כאן אצלנו בפודקאסט. בואי ברשותך קודם כל נבין, במובן הכי כללי של המילה, מהי המחלה הזו? אז לופוס היא מחלה אוטואימונית, זאת אומרת שיש איזה שיבוש במערכת החיסון, שבגללו מערכת החיסון תוקפת איברים בריאים, במקום לתקוף... חיידקים, וירוסים, פשוט מערכת החיסון פועלת נגד עצמנו, תוקפת למעשה יכולה לתקוף כל איבר ואיבר בגוף. אוקיי. Okay. זו מחלה שיכולה להתבטא לפיכך בהמון המון צורות. כל חולה או חולה יכולים לראות לגמרי אחרת אחת מהשנייה. אז התיאור הזה של אותו, אותה תפרחת באזור גשר האף, זה, זה ממש לא מחייב. ממש לא מחייב. זה משהו מאוד בולט, והם מדברים על הפרפר, והפרפר הוא הסמל של המחלה הזו, אבל יש המון חולים וחולות שבכלל אין להם אה, פריחה, ויש אנשים גם שיש להם פריחה, אבל לא פריחת פרפר. יכולה להיות אפילו המון סוגים של פריחה. Mm -hmm. אז אה, באמת זו מחלה שהאבחנה שלה היא לפעמים... טיפה מאתגרת, בוא נגיד את זה ככה, כי באמת המון אופנים של התבטאות של המחלה. אז בואי באמת נדבר על זה. חוץ מעניין הפריחה הזו המדוברת, יש עוד מאפיינים פיזיים? אז הדברים השכיחים שמופיעים במחלה זה עייפות, יכול להיות חום, כמו שאמרנו, מעורבות הורית זה דבר מאוד שכיח, מעורבות של המפרקים. ויכולים להיות גם מעורבות של איברים פנימיים, כליות, קרומי הלב והריאות, מוח, כן. וכמו שאמרת בהתחלה, כמעט הכל. כל איבר בעצם יכול כן. להיות מעורב במחלה. הכל, הכל מהכל, ממש הכל נכון. מהכל. יש כאלה שנוטים יותר לחלוט, או שיותר מועדים לחלוט במחלה אז הזאת? אז המחלה חשיכה בעיקר בנשים בגילי הפוריות, hmm. אם כי יכולה להיות, יכול להיות גם בגברים, וגם בילדים, וגם באנשים מבוגרים יותר, אבל באמת רוב רוב רובם של החולים. הן בעצם חולות שמאובחנות בגילי הפוריות. מה שבאמת אחר כך עוד מביא לאיזשהו תת-קשיים סביב, בדיוק בגילאים של הקמת משפחה, גניות. של היריון, של ילדים, של קריירה. זה אחד מהדברים שאנחנו מתמודדים איתם. אז נניח ולא ידענו, לא גילינו על המחלה הזו, בטח לא עם או סמוך להתפרצותה. מה בעצם עלולה להיות ההשפעה של ה... השלילית, הבעייתית, המסוכנת אולי, על אותה מטופלת. אז כמו שאמרנו בהתחלה, <אח> המחלה מאוד מאוד שונה בין אנשים שונים. היא יכולה להיות מחלה מאוד קלה, גם לאורך זמן, ויכולה להיות מחלה הרבה יותר קשה, ואפילו מסכנת חיים אצל אנשים מסוימים. כן. בהחלט. אז... ההשפעה יכולה להיות מהשפעה אסתטית, מהפריחה, כאבים אה, במפרקים, עייפות, כמו שאמרנו, אבל ברגע שיש גם מעורבות של איברים יותר פנימיים, אז יכול להיות שם אה, נזק לאורך זמן. זאת אומרת, ברגע שיש דלקת בכלייה, לדוגמה, והיא לא מטופלת, הדלקת הזאת יכולה להצטלק, אה, כמו בעצם האור שיכול מהפריחה להצטלק בחלק מהסוגים של הפריחות, ואז שיהיה נזק לכלייה לאורך זמן. אה, אז... חלק באמת מה, מהטיפול שלנו במחלה הוא גם לטפל בתסמינים כעת, אבל גם לגרום לזה שלא יצטבר נזק לאורך הזמן. אז אמ�, בעצם מה שיטת האבחון הכי שכיחה, הכי פשוטה? אז גם פה, כמו שאמרנו, מחלה מסובכת, אין פה איזו בדיקה אחת שעושים ואומרים כן לובוס, לא לובוס. Mm -hmm. ההבחנה היא בעצם כמו איזשהו פאזל גדול, שבעצם הרומטולוג או הרומטולוגית אה, הם האנשים שעושים את ההבחנה. ואנחנו מצרפים לפאזל הזה גם את ה... מה שהמטופל מספר, את התלונות, גם את הבדיקה הגופנית שמאוד חשובה, גם בדיקות מעבדה, שזה גם בדיקות מעבדה כלליות, רגילות שאנשים עושים, מדדי דלקת, ספיגת דם, תפקודי כליה, מכיוון שהמחלה יכולה להשפיע על כל אלה, וגם בדיקות ספציפיות, אנחנו יכולים לבדוק נוגדנים שהם מופיעים בלופוס. יש נוגדן שנקרא ANA, או נוגדן שהוא נגד הגרעין, שהוא בעצם מופיע ב... כמעט 100% מה, או 100% מהחולים אז בלופוס. אז זה מה שעוזר לך לקבל ת, את האינדיקציה המדויקת שאכן מדובר בלופוס, אחרי שעברנו את כל סדרת הבדיקות אקליני. אז זהו הבעיה, שוב, הבעיה שקיימת, שהנוגדן הזה הוא קיים בכל החולים, אבל לא כל מי שנושא את הנוגדן אה. יש לו לופוס. יכול להיות להופיע גם אנשים לגמרי בריאים, או אנשים שלוקחים תרופות מסוימות, חובי משפחה של חולים. מחלה טריקית. מאוד. אז גם... את הנוגדן הוא די מחייב, אבל uh, גם אם הוא ישנו, זה עדיין לא אומר שזה לופוס, ויש לנו איזשהם תת-סוגים של נוגדנים שהם יותר ספציפיים, ויש לנו עוד מרכיבים של מערכת החיסון שאנחנו בודקים שהם גם לפעמים, אבל בעצם בסוף, בסוף, בסוף ההבחנה, כמו שאמרתי, היא פאזל גדול, אי אפשר רק להתייחס לאיזשהו פריט אחד ממנו ולהגיד כן או לא. לא יאמן. נכון. מי היה מאמין שזה כל כך מסובך, את יודעת, אה, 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 על פניו <laughs> זה, יש מחלה, יש בליקה, נכון. יש אינדיקציות, ולא, וזה הרבה יותר מאתגר מזה. אוקיי, okay. אז אני מדלגת שלב אחרי, אחרי שלב האבחון. בואי נדבר על הטיפול. מה בעצם הטיפול שנהוג או שכיח ביותר היום בחול הזהבת? אז הזאבת. גם פה בעצם הטיפול... הוא צריך להיות מותאם בדיוק למטופל, לא למטופלת. אנחנו מטפלים גם לפי חומרת המחלה, לפי האיבר המעורב, זאת אומרת, אין טיפול אחד שנכון לכולם. Mm -hmm. גיל, מצב משפחתי, אלו גם גורמים שמשפיעים נכון, על העצמא. נכון, גם לעשות. דברים כאלה. זאת אומרת, אישה שרוצה להיכנס להיריון, יש תרופות שאנחנו נבחר לא לתת לה לדוגמה. יש תרופה אחת שהיא, בעצם אנחנו נותנים אותה לכל החולים והחולות, מקבוצה של תרופות שנקראת אנטי-מלאריה, שהן טופלו גם... טובות למלאריה, אבל אנחנו מטפלים בהן בלופוס. תרופה מאוד מאוד ותיקה, בעיקר התרופה שנקראת פלקוויניל, ובעצם אנחנו נותנים אותה לכולם. למה? אחת, היא מאוד טובה לטיפול בעור ובמפרקים ובעייפות, ושתיים, אנחנו יודעים שמעבר לעניין הזה, יש לה גם אפקט מאוד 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 טוב על המשך המחלה. היא מורידה התלקחויות, היא מונעת נזק לאורך זמן, זאת אומרת שזה מין תרופת בסיס שכולם מקבלים, ועליה אנחנו בונים את שאר הטיפול. Mm -hmm. הרבה מהחולים יזקקו לטיפול באסטרואידים, כי זו תרופה שהיא מדכאת מאוד מהר את הדלקת ועובדת באמת יחסית מהר, אבל אנחנו יודעים שזו תרופה שהיא לא כל כך טובה לאורך זמן, אז תרופה שהיא טובה לתקופות יותר קצרות, ואנחנו משתדלים לרדת במינון כמה שאפשר, למרות שיש מטופלים שיזקקו לטיפול במינון קטן לאורך זמן, ואז אנחנו מוסיפים עוד תרופות. עם סל ממש. כן, סל מותאם אישית. נכון, בדרך כלל זה יהיה יותר מתרופה אחת לצערי, זאת אומרת, זו הבחנה שבאה עם הרבה פעמים עם עוד סל של תרופות, כשהתרופות כולן בעצם תרופות שמדכאות את מערכת החיסון בכל מיני אופנים, ובאמת מכוונות לפי האיבר המעורב. תרופות ביולוגיות? אז זהו, אז ממש בעשור האחרון, עד לפני עשור, לא יצאו תרופות חדשות ללופוס, זה היה ממש מחלה. כמעט בלי אפשרויות טיפוליות, ולא הייתה הרבה התקדמות, והרבה מחקרים שניסו לעשות לא היו מוצלחים, בגלל שזו באמת מחלה כל כך מסובכת. כן. לפני עשור יצאה תרופה ביולוגית ראשונה, וממש לפני... שנה נכנסה לסל בארץ עוד תרופה ביולוגית, זאת אומרת שיש לנו היום שתי תרופות ביולוגית רשומות ללופוס, ביולוגיות. יש עוד תרופה ביולוגית אחת שאנחנו משתמשים בה לעיתים, אבל היא לא ממש רשומה. אבל שתי התרופות האלה בעצם עשו אה, מהפך ב, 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 בטיפול שלנו בלופוס, גם עצם זה שיש לנו יותר אפשרויות בדיוק. טיפוליות. אה, ושתיים, אנחנו יודעים שזה תרופות, אה, זאת אומרת, התרופה שנכנסה לפני עשור כבר יש לנו הרבה נתונים עליה, גם תרופה יחסית בטוחה. לשימוש, אנחנו רואים שזו תרופה שהיא היא לאורך זמן ממש היא עושה שינוי במהלך של המחלה זאת אומרת, אנחנו רואים שהיא כנראה ממש עושה משהו אולי דומה לתרופה הראשונה שדיברתי עליה, הפלוקוניר, והיא מאפשרת בחלק מהחולים גם להוריד עוד יותר את המינון של הסטרואידים, אפילו להפסיק אותם, ככה ש... אז זה ממש, ממש בגדר בשורה. עם זה עם בגדר בשורה לגמרי, כן. ואופן ו... הנטילה של התרופה הזו הוא מה הוא? שתי התרופות הביולוגיות, בגלל שהן ביולוגיות, זה תמיד, תרופות ביולוגיות תמיד זה שניתנות בזר... תרופות שניתנות בזריקה. בזריקות, כן. שתיהן אפשר לקבל אותן דרך הווריד. בדרך כלל זה דורש אשפוז יום, פעם בארבעה שבועות. התרופה הראשונה שהזכרתי היא גם תרופה שאפשר לתת אותה תחת האור, זאת אומרת, המטופלת בבית, יש בבית, לה כן. כמו איזה עט, והיא פעם בשבוע יכולה להזריק לעצמה. שזה שיפור משמעותי מאוד לעומת, את יודעת, לפקוד את בית החולים אחת לחודש, אני מתארת לעצמי. כן. <אח> <אח> כי בסוף המטרה שלנו באמת לשמור כמה שיותר על אורח החיים התקין של החולים האלה, שיוכלו, את יודעת, לעבוד, להתחתן, לולדת ילדים, לעשות מה שהם רוצים, לטייל, זו בעצם המטרה שלנו לאורך זמן. אז התרופות האלה מצויות בסל הבריאות? התרופות מצויות בסל, זה בעצם כל חולה או חולה שנכשלים על טיפול הבסיסי, שהוא לא מספיק להם, יכולות לקבל את התרופה, אחת משתי התרופות האלה. <אח> כן, אנחנו, אנחנו רואים, זה באמת תרופות ששינו ככה, שינו את היכולת שלנו לטפל במחלה. בטח, בטח ובטח אם אמרת שלאורך הרבה מאוד uh, זמן לא, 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 נעשת, לא, לא נעשה עדכון תוכנה ל, לטיפול נכון, במחלה הזאת. נכון, זאת אומרת ניסו אבל לא הצליחו. כן. עדיין יש לנו אזורים שבהם אנחנו עוד, עוד זקוקים לעוד תרופות. התחלנו ו... קודם, קודם הפודקאסט, ככה פטפטנו קצת ואמרת לי שמדובר במחלה כרונית, זאת אומרת, היא לא הולכת לשום מקום, אפשר אה. להקל על התסמינים שלה, אפשר להרגיש טוב יותר, לנהל את החיים בצורה תקינה יותר, אבל המחלה היא מחלה לכל החיים. היא מחלה לכל החיים, ובדרך כלל דורשת טיפול תרופתי גם לכל החיים. אנחנו, אה, באמת, כמו שאמרת, המטרה שלנו להגיע להפוגה. ברגע שיש הפוגה, אז גם לא מרגישים כל כך את התסמינים של המחלה וגם מפחיתים את הנזק לטווח ארוך, כמו שהזכרנו מקודם, אבל בדרך כלל זה הפוגה שדורשת טיפול תרופתי לאורך זמן. וזה כן, זה דורש לחיות עם מחלה כרונית, זה בסוף מחלה, זה לא כמו דלקת ריאות, שאת יודעת, מתכוונת אנטיוטיקה וזהו, זה נהדר, כן. זה מחלה שנשארת, כי העניין הזה של מערכת החיסון הוא שם. ויחד עם זאת, אולי אפשר ככה בהמשך למשפט שלך להגיד, הנה, אבל כן, כן אפשר לחיות איתה ולחיות לצידה ולנהל חיים תקינים, זאת אומרת, זה שמדובר במחלה כרונית זה לא אומר שנגזרו שנגזר, לנו חיי אומללות. לגמרי. אללה, יש מה לעשות, יש איך לטפל, ואפשר לחיות חיים שלמים, טובים, תקינים. לגמרי. לתינים. אני בדיוק קיבלתי אתמול בערב הודעה שמטופלת שלי ילדה, <שאטה> עבר ההיריון בצורה מצוין, מצוינת, והיא ילדה... ילד בריא, אז את mm יודעת, -hmm. זה הדבר שאנחנו בעצם רוצים להגיע החיים אליו. החיים קורים. החיים קורים, קורים לגמרי. דוקטור אושרת תאיר שיפמן, אני מאוד מודה לך שקודם כל באת והעלית את המודעות לעניין ועשית לנו קצת סדר בדבר המסתורי הזה, המחלה הזאת המסתורית. תודה רבה לך, ואני מאחלת לך עוד הרבה שיחות מספקות ומשמחות, כפי שקיבלת אתמול. תודה רבה. תודה שבאת תודה. אליי. תודה. פודקאסט הבריאות של ישראל, בהגשת פרופסור איתן פרידמן וטלי מצ. עקבו אחרינו בספוטיפיי, אעבל פודקאסט, גוגל ויוטיוב.